שלום לכם, חזרתם מהשוק, ערכתם קנייה מרוכזת של כמו מה שהייתם צריכים. כן, יום ראשון היום הם רוצים להיפטר מהסחורה הקודמת וקניתם עשבי טיבול. כן, שקית שלמה של עשבי טיבול. תגידו, לפני שהלכתם לשוק, בדקתם מה קורה במקרר שלכם? אתם כמוני, לא בודקים, יופי. אז אתם חוזרים הביתה, מאושרים, ופותחים את המקרר, וכולו, כן, 2-3 קניות קודמות עם עשבי טיבול. טוב, מה עושים עכשיו? עכשיו זורקים את הקודמים, כי הבאנו חדש. לא ולא. לפעמים החדש יותר גרוע ממה שיש לכם במקרר, ובתנאי שזה לא שוכב הרבה זמן. אם לקחתם אתם לזאת מה שאני עשיתי, ביררתי אחד-אחד, שטפתם כמות מים אדירה, ומה שנכנסות, אני הולך לייבש את זה בתנור על 80 מעלות על מנת לקבל עשבי טיבול מיובשים. למה לא לקנות שקיות מוכנות? כי אם מריחים את השקיות האלה המוכנות, הניחוחות הן לא בדיוק של אותו מה שאתם רוצים שיהיה, כמו פטרוזיליה או כוסברה, שלא לדבר על נענה. ולכן, יש לי פה פטרוזיליה, פה יש לי כוסברה, כן, נפרדתי ביניהם, אבל בסופו של דבר אני אשים את זה רס אל חנות, כלומר, הכל ביחד. יאללה, לתנור. היות ואין לי מספיק מגשים, את הננה אני אשים על רשת, והיא תנוח על הבסיס התחתון של התנור. כיוון שמה שאני הולך לעשות זה להפעיל את הטורבו על 70 מעלות ויותר, כך שהגופי חימום לא יתחממו, רק הטורבו יעבוד. על זה אני אניח עוד רשתות על מנת שלא יתעופף. מי שיש לו נינג'ה בבית, הרשתות האלה נקראות צולה כבד משובץ. אני מוריד את הכתפיים האלה, כי לנינג'ה זה לא מתאים, וגם בתנור, עם הכתפיים קצת קשה להכניס את זה. צריך קאטר, ברור. לא לנסות לעבוד עם מבאר ולהגיד, רגע, אני אחמם את זה, כיוון שהחיבור של הנקודות פה הוא חיבור מאוד מאוד חלש מבחינת, זה נקרא ריתוך, וזה פשוט ייפרד. עכשיו, כששוברים, לא שוברים החוצה, כלומר, כלפי מעלה, שוברים לתוך הקו כאן, כמו שראיתם. מה עושים עם זה? עם זה הרבה אי אפשר לעשות, עם זה כן אפשר לעשות. למשל, כשילד אוכל פסטה, לתת לו ולסובב את הפסטה סביב זה, כמו מזלג. ואז הוא יהיה מרוצה. אוקיי, עוד הפעם. לתוך הקו הזה, הנה, נבנות, נשבר, אפשר להזיק את זה בתור מזלג. אבל הנינג'ה, אני מתכוון לכך שאפשר להניח את זה למטה, ואם אנחנו צורבים משהו ולא רוצים שיישב למטה על התחתית, זה נהדר. בצורה כזאת אפשר להישען כאן, השני נשען בצד השני, ואנחנו ככה מרימים גובה, ואם יש לנו משהו שנוזל, אז זה לא יסחה בתוכו. אוקיי, גמרנו את הקורס הזריז ברשתות. חזרה לענייננו. לא, קשתה. נשים פה אחד, ועוד אחד פה. נהדר, זה יונח על התבנית הזאת ועל התחתית של התנור, כי בשתי המסילות אחרות יש את הכוסברה והפטרוזיליה. עכשיו למה לא לייבש הכל ביחד, כלומר לערבב את הכל ביחד, מכיוון שהגבעולים כאן יותר עבים מהגבעולים שהשארתי על הפטרוזיליה. העלה כאן הרבה יותר עדין מאשר העלה של הפטרוזיליה, ולכן
כל אחד יתייבש בזמנו הוא, למרות שזה באותו תנור וזה על 70 מעלות. זהו, יתייבש, רואים? פטרזיליה, כוסברה ונענה. עכשיו זאת חמים, בגלל שזה עוד חמים דווקא בגלל, אני עכשיו קוטש את העלים, מכיוון שאם זה יעמוד, סופו של דבר זה יקבל לחות, ואז יהיה קשה מאוד לקטוש. מי שאיבד הכי הרבה נוזלים זה הננה, היו המון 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 עלים, אבל זה מה שנשאר. עכשיו מה שישאר, הגבעולים, עדיין אני מרגיש לחוט. אחד מן השתיים, או שאני מחזיר את זה חזרה לתנור וממשיך לייבש, או שאני פשוט אקח מסננת עם חורים גדולים יחסית, ומה שיעבור זה מה שאני אשתמש, כלומר זה. כי אני יכול לקחת את הפורט שלי ולהתחיל להגות, לא רוצה. זהו, יש לי פה את המסננת הזאת, סטנדרטית, ופה יש מרווחים גדולים. אוקיי? כמו שאמרתי, מה שישאר, ילך לפח. זהו, סיימנו. אוקיי? כן, יש פה עוד מקלות, בזה אפשר לטפל. זה כבר יותר קשה. שוב אני אעבור. אעבור לא יעבור. ואני אקח מסננת עם מרווחים יותר קטנים. או למותו של דבר, למטה. האם זה שווה את העבודה? מבחינת עבודה לא, מבחינת איכות, ברור שכן. זהו, גם זה לפח. לשם השוואה, אם אני מריח את מה שאני הכנתי, לעומת פטרזיליה וכוסברה, ממש מרגישים את האריזה ארוכת הזמן, שזה ארוז, ולא נעים, פשוט לא נעים. אני לא מדבר על הטעם, מדבר על הלא נעים מבחינת הריח של הקופסה. שמירה, אני שם את זה בהקפאה.